מהכל זה שער בדקות הראשונות, לפני שכמו שראינו במשחק חצי הגמר בין מכבי תל אביב למכבי חיפה, השער הוא למעשה שחשמל את המשחק ועשה את מה שעשה. רציתי לציין רק נקודה אחת לגבי הנבדל. נבדל פסיבי הוא לא נבדל, והיה מעניין לראות בשקט אחרי המשחק אם זה היה נבדל פסיבי או לא.